אני רוצה להפוך את הסדר, אוקיי? אני רוצה להתחיל עם הפטישתי. תראי לי את הפטישתי. קודם כל נותן נשיקה לפטישתי, אבל... יאו! הפטישתי! זה ככה. לא! איך אפשר להיכנס לזה? אני לא יודע. תן לי אולי עם הצד החלודתי. אני לא אכנס לזה בחיים, אחי. Few minutes later. מתחיל גם גשם עכשיו בחוץ. לא יכול להיכנס לזה בחיים, אחי. תספיק, זה בתאילנד? דקה וחצי, אבל זה יותר מדי קרב. מה זה? אני אומר לך, אתה תעשה 2 דקות וחצי. אין סיכוי! אתה סתם עושה לי בין, ואז כאילו אני אצא אז שלשול. נוריד רק בקשה אחת. אם צא שלשול, לא בתוך הקרח, נשמה. בנזיני! פעם ראשונה שקראתי בנזיני, אמרתי בן זונה, לא הבנתי. ז'ין במרוקאית זה זין. מתוק. מתוק! מתוק. מה אני יכול לחשוב, אחי? אתה בן של המתיקות. אתה ילד סוכר, אחי. ילדה סוכר. אתה בן 38? אני 43. 43? אני תמה 38 מתחת לבגדים. כמה מעלות בתוך הקרח! 0.1. יאאאא!